שלום עובדיה, מה שלומך? ברוך השם, תודה רבה. אז מדובר בתזכיר חוק חדש, באמת גוף רגולציה חדש, שמחייב חברות ישראליות וזרות, גם זרות. כל החברות בארץ יהיו חייבות בעניין הזה? כן, כל החברות, ובעצם אני קורא לזה שקיפות. אבל בואו נתחיל קודם כל, התזכיר הזה הוגש ב-26 ליוני 2025. כן. אבל מה אנחנו בעצם רואים פה? החל משנת 2000, אז חוקק בעצם חוק איסור הלבנת הון, מדינת ישראל נכנסה לאיזשהו תהליך של שקיפות בכל מה שקשור לאיסור הלבנת הון. כי לפני כן מדינות העולם צבעו אותנו כמדינה בסיכון רגולטורי. אז חוקק החוק, כמו שאמרנו, הוקמה הרשות בשנת 2002, ומאז אנחנו רואים תהליך הדרגתי שמיושם בצורה אפקטיבית וגם אקטיבית על ידי משרד המשפטים, הרשות לאיסור הלבנת הון, והנה לנו עכשיו תזכיר חוק להקמת רשות שבעצם תשקף לנו מי הם בעלי השליטה בחברות. בעלי השליטה הסופיים, בדיוק כמו שכתוב בתזכיר החוק. כי היום אנחנו יודעים מי הם בעלי השליטה. אנחנו מוצאים נסח חברה, ואז אנחנו רואים מי הם בעלי המניות. אז באיזה תופעות זה נועד להילחם? זה נועד להילחם בתופעות עברייניות, אבל גם כל מה שקשור לאיסור מימון טרור. הרי יגיע האזרח ויגיד, טוב, מה לי ולהלבנת הון? זה בעיה של משרד האוצר, מס הכנסה, שיטפלו בזה, זה לא אני, אבל לא. רשות לאיסור הלבנת הון מטפלת גם בכל מה שקשור למימון טרור, ובעצם לצערנו הרב בשנה ו10 חודשים אנחנו חווים את זה בישראל ביתר שאת. לכן, חברות העניין הזה של החברות קש, כן. שהן פועלות מן הסתם ללא בעלי שליטה, חברות שמוקמות לצורך מטרות עברייניות. עד כמה זה נפוץ? עד כדי כך שזה הצדיק מהלך כזה רגולטורי של ממש הקמת גוף חדש שתטפל בנושא? התשובה היא כן. בעצם האירוע הזה שבעצם הקמת חברות קש או הקמת חברות רישום בעלי מניות פיקטיביים, זאת אומרת שאין להם שום קשר לארגון. בסך הכל קוראים לזה בהגה הפלילית קוף. הוא רשום כבעל מניות, אבל הוא לא זה שמניע את הארגון. הוא לא עומד מאחורי הארגון, הוא לא מזרים כספים ולא מתווה את הדרך. למה זה חשוב לנו גם להקים את המאגר הזה? כי מדינות העולם, בריטניה החלה ב-2016, מדינות נוספות מהאיחוד האירופי וארצות הברית, הקימו מאגר של בעלי שליטה. ואם זה נכון לאירופה ולארצות הברית, אני חושב שזה נכון גם לנו. אז זה לא שזה עודף רגולציה, זה לא שזה מחמיר מדי, זה משהו רגולטורי, צעד שנכון יהיה לקיים אותו נוכח המציאות שרואים בשטח. נכון מאוד, נכון. עודף רגולציה זה דבר טוב. עודף רגולציה זה דבר שהוא שלילי מאוד. ולכן... ואתה לא מגדיר את זה כעודף. אני לא מגדיר את זה כעודף רגולציה, אני מגדיר את זה כרגולציה, כשקיפות, ואני חושב שהמילה שקיפות זה לא דבר שהוא רע, בטח בכל מה שקשור למשק שלנו, בטח למדינה בעלת סיכון ביטחוני כמו שלנו, וכפי שאמרתי, החוק הזה, חוק איסור הלבנת הון, וצריך לשים לב בסוף למימון טרור. אם המהלך הזה של הקמת המאגר הזה בעצם יעזור לנו אחד להילחם בפשיעה עבריינית וגם לעצור את כל מה שקשור למימון טרור, אני חושב שהמהלך הזה מבורך. אז אין לנו הצצה לתופעה. לתופעה שזה כרגע נועד להילחם בה. איך זה נראה? עד כמה זה נפוץ בארץ? אז זהו, אם אנחנו ניכנס בעצם לעובי הקורה ואנחנו נגיע בעצם למקום הזה של חברות שמוקמות כחברות קש. עכשיו, מה זאת אומרת חברת קש? זאת אומרת שאנחנו מקימים חברה, אנחנו לא באמת יודעים מי הגורם שעומד מאחורי החברה הזאת. חדשות לבקרים מוקמות חברות כאלה ואנחנו שומעים על כל מיני פרשיות של העלמות מס וחברות שמוקמות מתחת לחברות. זאת אומרת, ברגע שיש לנו מבנה בעלות של חברה שהוא לא סדור ואנחנו לא באמת יודעים מי עומד מאחורי אותה חברה, זה בדיוק המקרה. המקרים האלה הם מאוד נפוצים והם עלולים גם להגיע לתרמיות פיננסיות, ויש לנו כמה תרמיות פיננסיות שמתנהלות בימים אלה, שזה חלק גם מהאירוע הזה. כן, אז אמרנו שהתופעה מצדיקה את העניין, אז בואו ניכנס רגע קצת יותר לעניין ונבין מה אומר החוק הזה, מה הולך להיות מעתה. אמרנו, גוף חדש זה אומר רשם, כך יקראו לו, רשם בעלי שליטה? כן, כן, זה בעצם מאגר רשמי של מדינת ישראל, ששם יהיו רשומים בעלי השליטה הסופיים בתאגיד. כל הפרטים על בעלי השליטה, הזהות שלהם, נכון מאוד. מה ההחזקות שלהם בחברה, פירוט נרחב על העניין הזה. נכון. איזה עוד פרטים? וכאן עולה השאלה, כי אני מבין שאנחנו מכוונים לשם, עניין של הפרטיות. יגיע מישהו ויגיד, רגע, חוק הגנת הפרטיות שכולכם, עורכי הדין, דוגלים, ואתם בעצם מדברים עליו בקולי קולות, נכון,
יש את הגנת הפרטיות ויש גם את הגנת הציבור. ואני חושב שאם אנחנו נדע לשמור ולעמוד בתווך הזה ולשמור על האיזון בין הגנת הפרטיות... זה איזון נכון, אתה אומר. כן, כן, אני מוצא בזה איזון נכון. תהיה, על פי תזכיר החוק, כפי שאמרתי שהוגש ב-26 ליוני 2025, תהיה אפשרות למי, מאן דהוא שחושב שהפרטיות שלו תיפגע, יוכל להגיש גם בקשה. איזה עוד פרטים ייחשפו? איזה עוד פרטים כל חברה צריכה לחשוף? מי הם בעלי המניות, כמה ההחזקה שלהם בחברה, התחום עיסוק, גם כתובת ובעצם מדויקת. כל הפרטים המזהים האישיים. גם שאותם בעלי מניות מגיעים לפתוח חשבון חברה, בבנק לצורך העניין, עושים את בעצם תהליך שנקרא KYC, הכרת הלקוח. אז בעצם גם, וכאן אני מגיע לחשיפה לתאגידים הפיננסיים, שיש שם רגישות מאוד גבוהה לכל מה שקשור לאיסור הלבנת הון. כי יגיע הרגולטור, אומר לו, תקשיב, אתה עשית הכרת הלקוח לתאגיד, אבל זה בכלל לא הבעל השליטה, הם לא מכוונים את הארגון זה, הם לא אלו שמזרימים את הכסף. אז למי עשית כאן בעצם את הכרת הלקוח הזה? למישהו שהוא לא קיים. כן. אז פה בעצם הבנקים יוכלו לקבל חיווי אמת, להשוות בין מה שמצהיר הלקוח בבנק, לבין המידע שהוא יקבל ממשרד המשפטים. כן. איזה עוד פרטים במסגרת החוק הזה? פרטים אישיים של בעלי השליטה, הכספים שיועברו, בעצם הפעילות של התאגיד, אבל שוב אני אומר, אלה לא פרטים מאוד אישיים שעלולים לחשוף בעצם... מדובר בכל החברות, נכון? נכון מאוד. זה לא משנה מה הגודל של החברה, זה חברות קטנות, חברות... נכון. כל החברות יהיו מחויבות בדיווח הזה. נכון מאוד. ובהנחה שלא יהיה דיווח, באיזה כנסות מדובר? הרי יש שיניים לחוק הזה. נכון, נכון. חוק הזה בלי שיניים, אני חושב שהוא לא אפקטיבי. אין אכיפה, אין רגולציה, אין שום דבר. נכון מאוד. אז כן, נתנו שיניים לחוק, ואני מאוד שמח שנתנו את זה. יש אפשרות שהם יוכלו להטיל עיצומים כספיים, אפילו עונשי מאסר, וגם נושאי משרה. נושאי המשרה בחברות האלה, שלא ידווחו אמת, יוכלו ממש להשית עליהם קנסות אישיים. איזה קנסות? במה מדובר? עיצומים כספיים מאוד גבוהים. מה זה גבוהים? זה עדיין לא ירדו לרזולוציות של מספרים, אבל אני יכול להניח שכמובן שיש קשר לגודל החברה, לפעילות החברה. זה יהיה תלוי בזה. כן, אני מניח שכן. ובהנחה של דיווח כוזב, שהמידע יהיה שגוי, זה כבר עבירה פלילית. זו עבירה פלילית לכל דבר ועניין. הדירקטורים בחברות יהיו חשופים, נושאי משרה נוספים יהיו חשופים, בדיוק כמו שאנחנו רואים היום, בפעילות בתוך בנק. אם לקוח מדווח דיווח שקר לבנקאי על כספים שהתקבלו, לבנק יש סמכות היום לחסום את החשבון. בבחינת קל וחומר כאן, משרד המשפטים יהיו לו סמכויות נרחבות כנגד בעלי השליטה, בעלי הדירקטורים ושאר נושאי המשרה. והסיכוי שהחוק הזה יעבור הוא גבוה. לדעתי מאוד גבוה, כן. עורך דין עובדיה אביצור, יושב ראש ועדת בנקאות בלשכת עורכי הדין, מחוז ירושלים. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. תודה. זהו, עד כאן התוכנית שלנו להיום. נחזור לפה גם מחר בשעה 2 בצהריים עם כללי המשחק, מיד אחרינו. דודו אלצמן עם תוכנית מיוחדת של לקראת סגירה, 40 שנה לתוכנית העיצוב הכלכלית.